שלום רבותיי, אנחנו היום בעזרת השם נתעסק עם סוגיה אחת גדולה ומרכזית בענייני שבת והלכות רפואה, והיא הסוגיה של האם שבת הודחה, דחויה או הותרה אצל פיקוח נפש. אז קודם כל אנחנו נזכיר את המעשה שבו נחלקו הראשונים. הראב"ד היה מעשה בפני הראב"ד שבן אדם היה חולה, והבן אדם הזה שהיה חולה היה צריך לאכול בשר, זה היה חלק מהתרופה שלו, ולפניו שתי אופציות: או בשר נבלה מוכן לאכילה, או לשחוט בהמה כדי להשיג בשר כשר. הראב"ד פסק באותו מעשה לשחוט ולהביא לו בשר כשר. זה המעשה של הראב"ד, ככה עבר מדורי דורות בין הראשונים, כך היה המעשה. נחלקו הראשונים מה טעמו של המעשה והאם הדין נכון. אני לא אכנס במסגרת זו לכל שיטות הראשונים שהתירו את השחיטה כדי להשיג בשר כשר. אני אתייחס רק לשיטה אחת, והיא שיטת המהר"ם. נכון, המהר"ם רוטנבורג הוא מובא בראש, ומהר"ם רוטנבורג כותב, אתה יודע מה הסיבה שהראב"ד התיר? פשוט מאוד, הסיבה היא ששבת הותרה אצל פיקוח נפש, ושבת אצל פיקוח נפש זה בדיוק כמו דין אוכל נפש ביום טוב. כמו שבאוכל נפש ביום טוב אתה לא מתחיל לחשבן מה מותר, מה אסור, מה, איזה דרך קלה, איזה דרך פשוטה, אלא מותר לבשל ביום טוב, אותו דבר מותר בשבת. מנגד הרשב"א אומר, שאלה זו, האם עדיף בשר הנבלה או האם עדיף לשחוט, זה שאלה שתלויה בשאלה אם שבת דחויה או שבת הותרה. כן, אומר הרשב"א, קיימנן ששבת דחויה, ולכן אנחנו פוסקים שעדיף שיאכל את הנבל. אם כן, מחלוקת בין הרשב"א והמהר"ם רוטנבורג, האם שבת דחויה או שבת הותרה, זאת המחלוקת. אז אנחנו, לפני שניכנס לכל נבחי הסוגיה אצלנו ביומה, אנחנו נקדים מחלוקת הכללית שמוצאנו בגמרא. הרי השאלה אם שבת דחויה או הותרה לא הוזכרה בגמרא. מה נזכר בגמרא? השאלה האם טומאה דחויה או טומאה הותרה בציבור. איפה מצאנו הסוגיה? אז ביומה דבר עמוד ב', הגמרא מביאה שנחלקו בזה האמוראים, האם טומאה דחויה בציבור או טומאה הותרה. מה המשמעות? יש לנו רוב ציבור שהוא טמא, ואנחנו רוצים להקריב קורבן התמיד, קורבן פסח, כבשי שבת, כבשי עצרת. מה לעשות? רוב הציבור טמא, מה עושים? לא רק שרוב הציבור טמא, או נגיד כל הציבור טהור, אבל מה לעשות? כל הכהנים נטמעו לכהן גדול שמת, וכולם בניו, או לנשיא המדינה, וכולם יוצאים אחרי הנשיא, כולם נטמעו, מה עושים? אז הדין הוא שמקריבים את הקורבן בטומאה. הדין הוא שמקריבים את הקורבן בטומאה. עכשיו שואלת הגמרא, האם טומאה דחויה או הותרה? מה המשמעות? אז הגמרא אומרת, אם טומאה דחויה, המשמעות היא שנכון שיש לי נגיד כהנים עכשיו, חלק מהכהנים טהורים, חלק מהכהנים טמאים, אלה שנמצאים בפנינו טמאים, אבל אפשר להרים טלפון ולהזעיק טהורים, אז אני צריך לחזר אחרי הטהורים. זה על הצד שאנחנו אומרים שטומאה דחויה. על הצד שאומרים שטומאה הותרה, אז בגמרא יש שתי דעות, אבל דעתו של רב נחמן היא שגם אם יש לפניי כהן טמא וכהן טהור, אני יכול להגיד לטמא תבוא ותעבוד.
לטמא טהור וטהור. כלומר, לא רק שאני לא צריך לחזר אחרי הטהרה, אלא גם כשהטהרה והטומאה לפניי, אני הולך על הטומאה. אני יכול ללכת על הטומאה מכל מיני שיקולים וסיבות משלי, אבל אני לא נכנס בשיקול של טמא וטהור. זה דברי הגמרא ביומא דף ו' עמוד ב', האם טומאה דחויה או טומאה הותרה. מה שורש המחלוקת? האם דחויה או הותרה? למה זה אומר הותרה וזה אומר דחויה? למה? מניין להם? כן, אבל למה? מה שורש המחלוקת? במה נחלקו? למה שיחלקו בזה? בטומאה דווקא ולא ב... אני שואל בטומאה. כן, בטומאה. בטומאה אני שואל. טוב, עכשיו שאלה אחרת. מניין למדו שטומאה דחויה בציבור? מניש. אז זה גמרא בפסחים, דסה מחבר עמוד ב'. הגמרא שואלת שמה, הגמרא מביאה ואיש, איש איש, כי יהיה טמא לנפש או בדרך חוקה, ואז הוא לא עושה את הפסח ראשון והוא נדחה לפסח שני. אומרת הגמרא, למה התורה אומרת איש כי יהיה טמא לנפש? איש נדחה, כלומר נדחה לפסח שני, ואין ציבור נדחה לפסח שני, אלא הוא עושה בפסח ראשון. אז מפה למדנו שכשרוב הציבור טמא הולכים על פסח ראשון, כלומר שהטומאה נדחית מפני הקורבן ציבור. יפה. עכשיו, מה המחלוקת? האם זה הותרה או דחויה? אני מתחיל לכתחילה בדיעבד. אבל האם זה בקושי או לכתחילה? נו, למה שיחלקו בדבר הזה? מה הסברה לומר ככה? מה הסברה לומר ככה? אם הותרה, אם דחויה, דחויה. כלומר, אתם מבינים, במה נחלקו? כל אחד יש לו סברה הגיונית. זה סברה שלו, זה סברה, בסדר, אבל ככה סברת ה... לכאורה סימולי רבותיי, השאלה היא גדולה מאוד. היא פשוטה מאוד והיא גדולה מאוד, והיא בפרשנות הפסוק. מה פשט הפסוק? פשט הפסוק אומר, איש איש, כי יהיה טמא לנפש. אז מפה למדנו, מכללה למדנו, שמה? טומאה הותרה בציבור. שטומאה הותרה בציבור. אנחנו מכירים את היסוד הגדול, האם בפירוש יתמר או מכללה יתמר. כלומר, יש הבדל בין דבר שנאמר מפורשות, לדבר שאני לומד אותו מדיוק. פשוט בתורה, פשוט כתוב איש. אז מה אנחנו אומרים? התורה אמרה איש, היא לא דיברה על ציבור. משמע שכשאני מעמיד איש פרטי מול טומאה, מה אני אומר? טומאה. אז האיש פחות חמור מהטומאה. אבל ציבור מול טומאה, מה אני אומר? ציבור יותר חמור. ציבור יותר חמור, אבל רגע, אבל התורה לא אמרה במפורש. אם התורה, עכשיו בוא נראה. למה ציבור? התורה, יש שני דרכים לומר לציבור. שציבור מותר. יש דרך לומר בתורה, איש כי יהיה טמא לנפש ובדרך חוקה ועשה פסח שני, יפה. והיה אפשר פסוק ב', ואם הקהל יהיה טמא, אז עושים פסח ראשון. אם היה כתוב ככה, מה היה הדין לכל השיטות? הותרה. הותרה. כלומר, התורה גילתה בצורה ברורה שטומאה מול ציבור כלא כלום יחשב, כטהורים יחשב. התורה לא אמרה ככה, אלא אנחנו אומרים את זה מכלל. בא מאן דאמר שאומר דחויה, הוא אומר, אתה יודע למה התורה לא אמרה את זה במפורש? כי בעצם התורה רוצה לומר לך ככה, בדיוק ככה. כלומר, תראה, ציבור זה לא איש, אבל אי אפשר לכתוב את זה. למה אי אפשר לכתוב את זה? שלא תחשוב שבמקום ציבור אין טומאה. כלומר, בקושי מתיר. איך התורה מתירה בקושי? מכללה. היא לא אומרת במפורש. והמאן דאמר הותרה, מה הוא מבין?
כתוב, מה שלומדים בדיוק, זה לומדים, זה מפורש, זה כאילו מפורש. מה אני כתוב מפורש, מה אני לא כתוב. זו בפשטות המחלוקת הפרשנית בעצם, בשאלה, המחלוקת האם דחויה או הותרה, היא מחלוקת גם בשאלה פרשנית. עוד מעט אתם תראו למה אני מדגיש את כל הדבר הזה, כי יש בזה נפקא מינה גדולה מאוד. טוב, עכשיו לגבי האם טומאה דחויה או הותרה, כן? טוב, זה מחלוקת ב... זה מחלוקת בגמרא, כן? ואם ניקח את דברי הרמב״ם, הרמב״ם כותב מפורש שטומאה דחויה. טוב, עכשיו בואו ניכנס לנושא של... הרמב״ם מכבד את הרמב״ם שם ככל. לא, טומאה, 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 טומאה דחויה. טוב, עכשיו בואו ניכנס לנושא של שבת. אז כמו שאמרנו, נחלקו הראשונים, האם שבת הותרה, ואז לכאורה המשמעותי שגם כשיש לי דרך לפניי שני דרכים, אחת מותר ואחת כרוכה באיסור שבת, אני לא צריך, לא רק שאני לא צריך לחזר, אלא אני יכול, כן, אני יכול לשחול בהיתר, אני יכול באיסור, אני הולך על האיסור, אני הולך על האיסור, כן? למשל, יש לי עניין לאכול מאכלות טהורות, אז אני אלך על אני אלך על השריטה, בסדר? מי שאומר שבת דחויה, מה הוא יגיד? אם יש לפניך נבלה ובהמה לשחיטה, תלך על הנבלה. טוב, הוא יודע שאם אין לפניי נבלה, שוחטים. כן? אז אני לא... עכשיו, אם יש לי... אז אני הולך לשוחט. למה שוחט? תהרוג אותה. מה? תגיד לגוי שיהרוג אותה. טוב, זה לא משנה. לגבי... אני לא נמסר... לשבת לא נמסר עליה מלאכת גוי. אל תשחט אותה. אבל מנדה אמר שגם מנדה אמר שהיא הותרה, זה לא שאם אני רוצה אני יכול לשחוט, אם אני רוצה אני יכול לנבלה. דווקא תשחוט. אל תאכל לנבלה, כי... ברור, כי אז פה יש לי עוד דרך שנכנס בעניין. עוד מעט... לא, כי הרב אתה מציג את זה שזה... אני בינתיים מדבר על... יש לנו פה כמה שאלות כמובן, שצצות, עוד מעט נתעסק איתן. אבל קודם כל על החלוקה הכללית. אז האם שבת דחויה או שבת הותרה? אומר התשבץ, אני בכלל לא מבין את הדיון. אני בכלל לא מבין את הדיון. נכון שלעניין טומאה יש מחלוקת בגמרא. אבל לעניין שבת, זה גמרא מפורשת ששבת הותרה. כך אומר התשבץ. איפה הגמרא מפורשת? אומר גמרא בשבת ביומה דף מ"ו עמוד ב'. כתוב ביומה דף מ"ו עמוד ב' ש... ששבת הותרה לעניין הקורבנות. כתוב שמה ששבת הותרה לעניין הקורבנות. כלומר, הגמרא שמה אומרת ככה שהטומאה דחויה אצל אצל קורבנות, הטומאה דחויה, כן? אבל לעניין השבת, אז השבת הותרה. אומר התשבץ, הנה כתוב פה ששבת הותרה אצל הקורבנות. ואומר אם שבת הותרה אצל הקורבנות, אז הוא הדין לעניין פיקוח נפש. עוד מעט נתעסק בדיוק איך הוא לומד את זה, אבל באופן בסיסי הוא אומר, הנה כתוב בגמרא מפורש ששבת הותרה. מה יגידו שהראשונים שלא למדו ככה? קורבנות דווקא. למה קורבנות דווקא? מה ההבדל? קורבנות, מותר במשכן, במשכן אנחנו, הערך של הקורבנות יותר משבת. אתה אומר רק עניין של ערכים. אתה אומר רק עניין של ערכים. יש פסוק. יפה, תשובה אומר רבי אשר, אין שום קושיה, כתוב מפורש בתורה. וביום השבת שני כבשים תמימים בני שנה. כלומר, פה אין פה דיון. למה אין פה דיון? כי כתוב בתורה מפורש. כלומר, לא שייך פה לומר שיש לנו פה ערכים מתנגשים ואנחנו צריכים להגיד, תראה, אין ברירה, צריכים לחיות עם כל הערכים. פה התורה קבעה בעצמה מהו הערך הקובע. מה היא אמרה? וביום השבת שני כבשים תמימים. יום פגוע נפש, אתה יודע. מה?
רגע, שנייה. לא, לא כתוב בתורה פיקוח נפש, עוד מעט. לא, בסדר, עוד שנייה. אז הוא... אני לא מבין. לא שוכל מאוד. גם שכתוב שעושים את ה... תוכל לעשות גורם. בשבת עושים את זה. כן. מקריבים קורבנות. נכון. אז מה זה אומר שזה כמו יום חול? אז כשהתורה אמרה... היא אמרה. שמקריבים קורבנות בשבת, כן? אז אתה לא צריך לחזר אחרי דרכים מותרות. למה? כי התורה אמרה, אני רוצה שתשחט בשבת. כלומר, התורה לא אמרה, בקושי יתירו לשחוט קורבנות בשבת. אם התורה אומרת, אני מצווה אותך להביא קורבנות בשבת, אז זה לא בקושי ובדוחק ועם פרצוף. זה תשחט, בשמחה ובטוב לבב. ככה צריך לעשות. כשהתורה אומרת לאכול ביום טוב, זה לא שבן אדם הוא מכין את התנור ביום טוב, והוא אומר, ריבונו של עולם, למה אני חייב לחלל את יום טוב? טוב, אין ברירה, שמחת יום טוב. לא, הוא עושה את זה בשמחה, כן? והוא עושה כל הצרכים בלי חשבונות. זה מה שהתורה רוצה. זה בשמחה, לא בדוחק ובקושי. בסדר? וכך מיישב עטרת חכמים. ספר עטרת חכמים, רק ברור פרנקל, הוא אומר, אין קושיה מדף ממבה, מיום הדף ממבה, גם אבני נזר משמע, הוא רומז לדבר הזה, הוא אומר, אין קושיה מדף ממבה עמוד ב' ביומה. שם לעניין קורבנות באמת הדברים מפורשים. מה שאין כן לעניין פיקוח נפש בשבת. למה צינו? התורה, הגמרא, כן? הגמרא אומרת לנו, בדף פה עמוד ב', מסקנת הסוגיה, הגמרא אומרת, מאיפה לומדים את הדין של פיקוח נפש דוחה את כל התורה כולה? מהלימוד, מהפסוק של וחי בהם ולא שימות בהם. ואם הלימוד הוא מבחי בהם ולא שימות בהם, אז התורה אומרת בעצם, דע לך, חשוב לי שתחיה. טוב, לא כתוב פה במפורש, בשביל זה תחלל שבת, בשביל זה תחל... התורה בעצם מציבה איזשהו ערך. אנחנו מבינים שהערך הזה הוא ערך מאוד מאוד חשוב, וממילא אנחנו לומדים שכל הדברים הם נדחים. אבל התורה לא מחקה פה את שאר הערכים. התורה לא מחקה. כן, עובדה, אנחנו יודעים למשל שיש ערכים שכן עומדים בפני החיים. כן, למשל, שפיכות דמים. כן, כלומר, התורה פה הציבה את ערך החיים כערך גדול מאוד. ואז אנחנו עדיין אומרים, טוב, דחויו אצל פיקוח נפש. טוב, חשוב לציין, הבית יוסף, הוא עשה כמו הרשב"א, הוא אומר, דין פיקוח נפש דוחה שבת ודין טומאה, זה אותו אותו דבר. ואם מצינו בעצם לעניין טומאה שאנחנו אומרים דחויה, אותו דבר לעניין בשבת. כלומר, בשניהם יש פה לימוד שהוא לא לימוד, איך אומרים לזה? ישיר. ולכן בשניהם אני אגיד שהכוונה של התורה היא רק לעניין להציב את הערך הזה כערך יותר חשוב, אבל לא כערך מוחק, כן? כערך יותר חשוב. ולכן אנחנו נחיה את זה בקושי ובדוחק. הבית יוסף אומר את זה, וזה כוונת גם כן הרמב״ם שפסק טומאה דחויה, וכך יש לדייק מדבריו שהוא כתב ששבת דחויה אצל פיקוח נפש. טוב, אבל כמו שאמרנו, יש מי שאומר שבת הותרה. שבת הותרה. אז קודם כל, מי שאומר שבת הותרה, מאיפה הוא לומד את זה בעצם? מאיפה הוא לומד את זה? כן, עמדו את זה בברית מילה. מה? יש כאלה שעמדו את זה בברית מילה. בברית מילה, יפה. אז באמת התש בעצם מביא שני לימודים. שני לימודים. לימוד ראשון ממילה, לימוד שני מקורבנות. עכשיו, אני חוזר ללימוד מדף מ"ו. מה אומר התשבץ? כתוב בגמרא בדף מ"ו שקורבנות, ששבת הותרה אצל קורבנות. ואנחנו יודעים שקורבנות נדחים מפני פיקוח נפש. אם כן,
אם שבת הותרה אצל קורבנות וקורבנות נדחים מפני פיקוח נפש, ברור ששבת הותרה אצל פיקוח נפש. זה לימוד ראשון. לימוד שני אומר התשבץ, כתוב שמילה הותרה, כן? מילה וביום השמיני ימול בשר עולתו, וביום השמיני אפילו בשבת. יפה. אם כן, מילה הותרה אצל שבת. והגמרא אומרת שאם מתירים לחלל את השבת בשביל המילה, כלומר, אם מחלים בשביל שזה איבר אחד, כמה חומר לכל גופו, כלומר, אם כדי לתקן את האיבר של הברית שיהיה שלם, מותר לחלל את השבת, על אחת כמה וכמה לתקן את כל גופו של האדם שיוכל לחיות. אומר התשבץ, אם כן, משני הלימודים האלה, אנחנו רואים ששבת הותרה. מה יוצא בעצם? מה המחלוקת בין הרשב"א והתשבץ? למה אתה מדמה? זה לקורבנות או לטומאה? או לטומאה. נכון, אבל אני רוצה להגיד יותר מזה. בסופו של דבר, שימו לב, יש מחלוקת ביניהם איך ללמוד את הסוגיה בדף פה. בדף פה, מה הגמרא עשתה? הגמרא אמרה לנו, מניין לנו ששבת דוחה, שפיקוח נפש דוחה שבת, כן? אז הגמרא התחילה ואמרה לנו, כל הכבוד כמה חומר בוא נלמד מקורבנות, נכון? איך לומדים מקורבנות? אם העבודה נדחה מפני פיקוח נפש ושבת הותר מפני קורבנות, אם כן, פיקוח נפש דוחה שבת. אחר כך הגמרא למדה ממילה. ומה איבר אחד דוחין עליו את השבת, אז כמה חומר לכל גופו של האדם. אחר כך בא שמואל ואומר, בחי בהם ולא שימות בהם. אחר כך בא בגמרא ואומר, תראה, תאווה פלפלה אחד אתה, כן? עדיף משהו חריף מאשר הרבה הרבה דברים. כלומר, הלימוד של שמואל הוא לימוד הרבה יותר טוב. למה? כי מכל שאר הלימודים לא למדתי אלא... ודאי. ודאי. ופה אני לומד... אפילו ספק. במה בעצם נחלקו הרשב"א וה... איזה לימוד? והתשבץ. אם זה ביטל את שאר הלימודים או לא. או, יפה. הרשב"א הבין שהלימוד למעשה הקובע מהו? וחי בהם. בלימוד הזה, זה לא לימוד מפורש. זה לימוד של... מכללה. לימוד כללי. ואז ממילא דין שבת... זה לא דין מפורש, זה דין מכללי, מכללה התמר, ולכן הוא בדיוק כמו דין טומאה, ואני אומר שיש לנו פה בעיה של טומאה ששבת דחויה. אבל התשבץ, הוא יודע את המשך הגמרא שבחי בהם, אבל מה הוא סובר? שהלימודים הראשונים הם נשארים נכון לדינה. ולכן הוא אומר, למרות שהגמרא אמרה בסוף שבחי בהם הוא לימוד יותר טוב, זה לימוד יותר טוב לאיזה עניין? ספק. לעניין ספק. אבל זה לא שזה חולק על הלימודים הראשונים. ואם זה לא חולק על הלימודים הראשונים, אז אני יכול ללימודים הראשונים ששבת הותרה. כי מהלימודים הראשונים יוצא ששבת הותרה. כי זה לימודים של פסוקים מפורשים. וזה בעצם נמצא שהמחלוקת ביניהם, האם לדמות, לטומאה, כולם מסכים על כל העקרונות בעצם. המחלוקת היחידה שלהם זה מה? איך להבין את הסוגיה והלימוד של הפסוקים, שלכאורה זה נראה סוגיה לא כל כך חשובה, אבל זה בפשטות המחלוקת שלהם. האם אנחנו נשארים עם רק עם וחי בהם, או גם עם הלימודים שלפני, גם עם הלימודים שלפני. ועכשיו, שאמרנו את הדברים האלה, אנחנו נוכל להתייחס לקושיה חמורה שיש על דברי המהר"א. איזה קושיה חמורה מצינו על דברי המהר"א? גם נבלה הותרה. גם נבלה הותרה. יפה. או במילים אחרות, איזה קושיה יש לנו? הדין של הקל. הקל. מצינו בגמרא, בדף בג' עמוד א', כן? שכשיש לנו חולה, שיש בו סכנה. ויש לנו פה שני איסורים לפניו, מה צריכים לתת לו? את הקל יותר. למה? הרי אם אנחנו אומרים ששבת או כל התורה כולה
הותרה אצל פיקוח נפש, אז לכאורה מה אני צריך לומר? הרי ראינו, אם יש לי כהן טמא וכהן טהור, מה אני אומר? אני אומר לטמא בכבוד. אז למה אם יש לי נבלה ויש לי טרפה? נגיד, לא נבלה, זה אותו זה. יש לי נגיד נבלה ויש לי פה טבל. אז מה אומרת הגמרא? מה צריך לתת לו? נבלה. נבלה. אבל מה לעשות? הוא לא אוהב בשר. אבל הטבל זה עוגה. עוגה של טבל. הוא אומר, אני רוצה את העוגה. אז לכאורה, מה הדין? מה הדין אמור להיות? אם הוא תרתם. שהוא כך, הוא תרתם, שייתן לו את ה... ייתן לו את ה... את הטבל. כן? כמו כן, נחזור לשאלת המהר"ן. הרי מהי הדיון? יש לפניו או נבלה או... לשחוט. לשחוט. אמר המהר"ן, שבת הותרה, אז תשרה. רגע, גם הנבלה הותרה. מה לי נבלה? מה לי שבת? ואז אם מה לי נבלה, מה לי שבת? חוזרת הגמרא שאמרה, הקל הקל תחילה. ולכן אומר הר"ן, אני לא מבין, הרי כמו ששבת הותרה, גם הנבלה הותרה. ואם שניהם הותרו, נלך על הסוגיה של הקל הקל. ונבלה זה רק... תחילה? מה? ונבלה זה רק... יפה. אז יש שאלה חמורה שצריכים לשאול על דברי המהר"ן, ואנחנו נראה בעזרת השם שלושה דרכים ליישב את, את הקושייה הזאת. דרך ראשונה, מה רב, אתם אומרים? אבל רגע, ודאי שאותו בן אדם הזה, שאם הוא יסרב לאכול את הנבלה, הוא רוצה דווקא את העוגה של הטבל. כן. אז זה אם אנחנו... יסרב, זה... אז מה נגיד לו? לא, אתה עובד... לא, הרב. במצב כזה... ודאי שניתן לו את לא, זה. אבל זה לא בגלל ששניהם לפנינו. זה בגלל שאתה אומר שמבחינתו זה לא קיים. זה... הוא לא מסוגל לאכול את זה. הוא לא מסוגל לאכול את זה. זה סיפור אחר. אני מדבר עכשיו שהוא יכול, רק אומר אני מעדיף את זה, יותר טעים. הרב שרשוט, השאלה לא כל כך אמנתי. השאלה היא אם אתה אומר הותרה, אז אם יש דירוג של הקל הקל? בדיוק. כי עדיין, יש לך הותרה, זה לא חווה טוב תתפרע. הותרה, יש לך את זה. ראינו, בגמרא, ראינו, בדף ביומה, התחלתי מזה, יומה דבר עמוד ב'. יש לי כהן טמא וכהן טהור לפניי, מה הדין למי שאומר הותרה? הוא יכול להביא את הכהן הטמא. גם אם זה לא דורש מאמץ, לזמן אותו מהבית, קל לו לפניו. שניהם לפניו, אומר את הגמרא. זה נראה ממש רשעות כזאת. רב נחמן אמר, היתר הוא בציבור, ולא מהדרין. לא, מהדרין בסדר. רגע, דיקה דאמרי, אפילו אחד דיקה תורין וטמאים בהוא בית אב, פליג רב נחמן ואמר, עבדי נמי טמאים. ואנחנו פוסקים את דיקה דאמרי הזה? כן. לא, לא פוסקים הלכה במקום זה. זה משנה עכשיו, זה לא הדיון עכשיו. פוסקים חויה. לא פוסקים בכלל אותרה. חויה, אבל בהבנה של אותרה זה רב נחמן. אבל זה זמן דאמר. זה יכול להיות. גם אחר מקדם רבו כללי. גם אחר מקדם הראשון, זה עוד כזה, זה בית אב, הם פה נמצאים בכהנים. לא, הם לא נמצאים פה, מה? זה בית אב, בסדר, בית אב השני. תתמודד עם השאלה. תתמודד עם השאלה. יש לנו פה, כן, אם אותרה, אותרה. אם הותרה, הותרה. איך אומרים גם הקל הקל? בחיים בהם זה לא הותרה לגמרי. אה, נו, אמרתי לו. מתי מתרץ? שבטל בין בחיים בהם, אין שבת שזה הותרה לגמרי. שבת הותרה, בחיים בהם זה לא הותרה. אומר לנו רבי אשר, הוא מכוון בזה לדברי החלקת יואב, סימן י' דלק. אומר לנו, תראה, כל מה שהסברנו עד עכשיו, ששיש פסוק מיוחד לעניין שבת. אז לעניין שבת יש לנו פסוק מיוחד. מה אומר הפסוק המיוחד הזה ששבת הותרה אצל קורבנות וכמה חומר לכל גופו? יפה, אז זה פסוק לעניין שבת. אז ספציפית לשבת, שבת הותרה. אבל כל שאר האיסורים, מאיפה למדנו אותם? בחי בהם. ובחי בהם? אז מה יהיה הדין? תחויה. תחויה? בחי בהם תחויה? ולכן כל האיסורים כולם זה עדים דחויה חוץ משבת. ואז לפי זה אם יש לפניי נבלה ושבת, מה אני אגיד? שבת. לא מנתי, מה זה נבלה ושבת? מה? יש לפניך נבלה, לא מנתי תשובה, יש לפניך נבלה ושבת? לא, נבלה ושחוט. או נבלה או שחיטה. או לשחוט. או נבלה או לשחוט. לעבור על איסור שבת לשחוט. כן, אני קיצרתי. או נבלה או לעבור על איסור שבת. מה יהיה הדין? איסור שבת זה מותר, נבלה זה רק דחוי, ולכן אני אלך על האיסור שבת. מה יהיה ביום כיפור? לא יהיה. מול מה? מול נבלה? מול נבלה. קל לקל.
אז זה שיוכל נבלה. זה דין של הקל הקל, ואז מה אני אגיד במקרה כזה? נבלה. נבלה כי... כיפור זה כרת. ככה מסביר החלקת יואב, נפקא מינה בזה, אומר מצינו לעניין הלכות כיפור, שחולה שיש בו סכנה, מה עושים? נותנים לו... נותנים לו הקל הקל. נותנים לו חצי שיעור. רגע, אם אנחנו אומרים שהותרה את זה בלי כוח נפש, מה פתאום עושים חצי שיעור? מה פתאום עושים מומדים? מה פתאום עושים כל זה? סימן שמה? שלעניין יום כיפור, מה אנחנו אומרים? דחויה. דחויה! איך אומרים יום כיפור דחויה ולעניין שבת הותרה? ולעניין מאכלות אסורות דחויה? תשובה, רק לעניין שבת מצינו פסוק. לשאר העניינים לא מצינו פסוקים. שבת הותרה, אבל כל הלמוד של שבת הותרה זה מעבודות הקורבנות. עבודות הקורבנות יש ביום כיפור גם, מה החילוק בזה לזה? מה? היסוד של שבת הותרה זה מעבודת הקורבנות, נכון? הקל וחומר מעבודת הקורבנות. זה גם כיפור שם. יש גם ביום כיפור עבודת הקורבנות. או, אתה מקשה קושייה גדולה מאוד. אתה מקשה קושייה גדולה גדולה, יש עוד קושיות. עוד מעט, כן. המצד השני טוב, זאת אומרת, זה הברית מילה, זה באמת זרק. ברית מילה. יש פה עוד קושייה. גם ברית מילה אפשר לעשות בדוחה עם יום כיפור. יש פה קושייה עוד יותר חמורה. יש פה קושייה עוד יותר חמורה. לא הבנתי את התשובה הזאת, הוא אומר למאן דאמר, אנחנו מדברים כל הדיון על למאן דאמר שהותרא, איך יש דירוג? נכון. פתאום אומר, יש דחויה, לא הבנתי מה הוא אומר. אנחנו אומרים, הגמרא אמרה שיש הדיון של הקל הקל, איפה מצינו את הדיון של הקל הקל? בשאר איסורים. באיסורים רגילים, לא מצינו, הגמרא לא הביאה בכל הדיון של הקל הקל שבת מול איסור אחר. היא הביאה דיון באיסורים. אנחנו אומרים בעצם, לעניין שבת הותרא. לעניין איסורים הקל הקל. מי דן בשאלה שבת מול איסורים? מי דן בזה? הרעבד. אמר הרעבד, אמר הרעבד. כן? ומה הוא אמר? בגמרא הביאו את זה, מה? לא. הגמרא אמרה בסוף, מדובר על שבת, מה? לא. תבל בשבת. לא, זה דרבן שם. זה לא הדיון. זה לא הדיון שם. אנחנו מדברים עכשיו לעבור על איסור דאורייתא של שבת מול לעבור על נבלה. זה לא מצינו בגמרא, נכון? שאלנו, אבל מה עם הקל הקל? זה בעצם מהות קושייתו של הר"ן, שהוא שואל, כמו, למה אתה מעדיף איסור שבת מול איסור נבלה? אז התשובה היא שבעצם שבת הותרה מהפסוק, נבלה דחויה. זה בעצם ה... תשובה, מאיפה החילוק הזה? תשובה, מה זה נבלה דחויה? נבלה דחויה זה פיקוח נפש. אם יש לך אפשרות אחרת, אתה עושה אפשרות אחרת. בפיקוח נפש, תמיד כשמדובר על נבלות, כאילו נבלות, רפא לא משנה, על איסורים חוץ מאיסור שבת, אנחנו נלך על הקלקה, למה? כי זה רק דחוי. ולכן בקושי תראו, ואני אחזר תמיד אחרי הדרך היותר טובה, יותר מותרת. מה שהגמרא דיברה על שבת זה איסור דרבנן? לגבי מה? לגבי תיקון התבל? כן, שם זה איסור דרבנן. זה לא קשור לענייננו עכשיו. אנחנו דנים פה עכשיו באיסורים דאורייתא. טוב. הרב, למה בכלל, קצת לגעת בסברות, למה לגעת באמת להגיד ששמעתי דחויה? ולהגיד הקל הקל תחילה. אם עכשיו אני מתעסק, אני מציל בן אדם, מה עכשיו אני צריך לחשוב עוד על ערכים אחרים? אני מציל אותו, אני מתעסק בזה, מה התורה עכשיו אומר לי? לא, תיזהר מזה, תיזהר מזה. עכשיו עומד לפניי אדם מסוכן. ניכנס לזה עוד שנייה. קודם כל נדחה דברי חלקת יואב. למה? כי כדי להיכנס יותר, אני רוצה קודם כל להקשות גם עליו. בסופו של דבר, כמו שעיר שגיב, זה לא כך מובן. שהרי הגמרא, כן, כשהביאה את הלימודים משבת, לכאורה היא לא רוצה להסתנצם דווקא לעניין שבת, כן? כשהגמרא שואלת מניין לפיקוח נפש של דוחי שבת, היא מתכוונת דווקא על שבת? נו, אז למה זאת הגמרא? היא לא מתכוונת לקבל את כל האיסורים, הרי בסוף הגמרא מביאה את הלימוד מי? וחי בהם. כלומר, הגמרא לא עושה הבחנה, למה הגמרא שואלת על שבת באמת? למה הגמרא לא שואלת מניין לפיקוח נפש שדוחה כל התורה כולה? למה הגמרא שואלת על שבת? זה השאלה ששאלנו אותה בשבת. אז התשובה הפשוטה היא, בגלל ששבת מאוד חמורה,
אז אם אנחנו נוכיח שבשבת פיקוח נפש נדחה, קל החומר לכל שאר הדברים. זה מצוי. אפשר לפחות את הנפקמינה של החלקת יואב ולהישאר עם העיקרון שלו. נפקמינה לי לגבי כיפור, להגיד שהיא לא מוכרחת, כי כיפור שבת שבתון או משהו כזה. אבל העיקרון שלו הוא נכנס בגמרא. שמה? יש הבדל בין שבת לבין שעה לסורים. שבת הודרה ושעה לסורים. עוד שנייה, אני אכנס, יכול להיות. אבל עדיין, פשטות הגמרא ורעיתות הגמרא, שאין חילוק בין שבת לשאר האיסורים. אבל עוד מעט ניכנס לזה. אני מסכים איתך שיש מקום בסברה וגם בלב. אבל הקושיה הגדולה, גם הקושיה הגדולה מה שהקשיתם, לכאורה גם בגלל ביום כיפור מצינו את ה... דבר. וזה מביא אותנו להבנה אחרת בחלוקה בין שבת לבין דין הקלקה. והחלוקה הזאת היא, כדי להקדים אותה, להסביר אותה, נביא לכם מסוגיה אחרת. אתם זורקים חפצה וגברה, אתם צודקים, נלך להסביר את זה ככה, אבל נביא לכם ראיה ויסוד שהאחרונים לא, מי שראיתי דן בזה לא הביא את זה, אז נביא את זה. בדין מאכילים קטן איסורים, כן, הסימן שעדיין לא זכים ללמוד אותו, בזאת השם נזכה ללמוד אותו, סימן שימן ג', כן? יש דין שאסור להאכיל את הקטן נבלות, נכון? אסור להאכיל קטן נבלות, כלומר אסור להאכיל קטן איסורים בידיים. גמרא מפורשת בכמה מקומות בש"ס, בסדר? גמרא ביבמות, ומפורש בכמה מקומות בש"ס, אסור להכין קטן נבלות. מקשה הר"ן קושייה עצומה. איך מצינו במסכת יומא שאת הקטנים נותנים להם לאכול, ורק שנה ושנתיים לפני יום כיפור, אז מתחילים להרגיל אותם לשעות. משמע שכשהוא בן 9, אפשר לקחת את האוכל ולתת לו בפה אפילו. איך יכול להיות? הם מאכילים את הקטנים איסורים. באמת יש שומע שאסור. זה חפצה בגמרא. אני חושב שאומר שאסור. הרן, ראשונים, כן? הרן אומר, יש הבדל גדול בין נבלה לבין אכילה ביום כיפור. מה ההבדל? נבלה... תמיד אסור. זה תמיד אסור. יום כיפור זה דבר שבא מזמן לזמן. כלומר, מה ההבדל? כשאנחנו מדברים, עכשיו שימו לב, למה אני לוקח את הסוגיה משם? כי זה בדיוק מצב שבן אדם הוא פטור. הרי הקטן הוא פטור. למרות זאת אתה אומר, ולכן אתה אומר, הוא פטור מתורה ומצוות, יום כיפור מה אני אומר? פטור. פטור, נכון. אין בזה. אבל במאכלות אסורות מה אני אומר? אסור. למה? הוא פטור מתורה ומצוות, מה הבעיה? אז צריך לומר שבמאכלות אסורות זה לא רק דבר שרובץ על האדם, אלא בגוף הדבר יש פה רעל רוחני, כן? כלומר, בחפצה עצמו יש פה בעיה, עד כדי כך שאפילו קטן שהוא לא מצווה בתורה ומצוות, מה אני אומר? תשמע, תעזור, זה לא משנה אם הוא מצווה או לא מצווה, שלא יאכל את הדברים האלה, לא בריא לנפש. ולכן אנחנו מחלקים בין נבלה, כלומר מאכלות אסורות, לבין שאר איסורי... אבל זה לא רק בנבלה, אסור לך אפילו על דיגרו בשבת. מה? גם שזה איסור בזה וגם אסור לך... אבל זה בידיים, אבל... לא, זה גם ספייה בידיים, לא תודים. מה זה? גם בזה, זה, אנחנו לא ניכנס של כל הנושא של קטן, אבל החלוקה העקרונית של הר"ן היא גם משליחה גם על שבת וגם על עוד דברים. אבל החלוקה, מה שאני רוצה להביא, זה מהנושא של ה... ההתייחסות המיוחדת לדין, לדין נבל. רגע, האיסור הוא לא לתת לו, נכון? אבל אם הוא אוכל לבד, אני צריך למחות בו, לא? וזה מה פלוטי. זה תלוי. זה תלוי אם זה אביב, או שזה בית. אז אם לכאורה, אם זה רעל, כמו שהרב אומר, לא צריך להיות חילוקים בין אביב לאביב, כולם צריכים למחות בו, אם הוא אוכל לבד. וזה מה שאנחנו אומרים שהבעיה היא לתת לו, אז זה לאו דווקא בגלל שזה רע, אלא הבעיה שלי, שאני אסור לי לתת לו. בסדר, אתה יכול, אנחנו לא... את דרגות, מה אתה רצית? יש דרגות, ואני לא עכשיו הולך להתעסק בנושא של קטן. אני רק רוצה להביא משם
כן, את ה... שאנחנו רואים שיש איזושהי חלוקה, כן, בין מאכלות אסורות לבין דברים, כן, שהם תלויים בזמן. זה מה שאני רוצה להביא משם. ולהגיד על ידי זה, שגם אצלנו פה, גם אצלנו, הראש יכול לומר שתראה, יש חלוקה עקרונית בין נבלה ואת כל המחלות האסורות לבין שאר התורה כולה. בכל התורה כולה מה אנחנו אומרים? פיקוח נפש? מותר רגע. מותר. אבל במחלות אסורות, דחול, דחול, הקל הקל. למה דחול? סברה. תראה, זה מותר. אם אתה צריך, זה מותר. אבל אם אתה יכול להסתדר, זה כמו תרופה מרה. אם אפשר להסתדר, יש לך שתי תרופות לפניך, אחת מרה ואחת לא מרה. תלך על התרופה הפחות מרה. כלומר, יש פה מרירות במאכלות אסורות מצד עצמה. זה לא איסור שרובץ על האדם, זה איסור שתלוי בגופו של החפץ. יפה. ומאיפה נלמד את החלוקה הזאת? מה שלנו, מהקל הקל. אז נלמד את זה מהקל הקל, לא. אתה צודק, אני רוצה לומר מאיפה נלמד מהתורה את החלוקה הזאת. בין פיקוח נפש אצל שבת לבין פיקוח נפש אצל מאכלות אסורות. זה יותר מפורש, זה לא יותר מפורש. זה בחיי. כן, אבל אנחנו, אם אנחנו אומרים שהלימודים נשארים, כן, ואנחנו מבינים ששבת הוא בעצם לימוד לכל התורה כולה, מה יש לך לומר? אני שואל מאיפה נלמד את החילוק הזה בין שבת לבין מאכלות אסורות? בעצם בין שאר איסורי תורה לבין מאכלות אסורות, לא דרך לשבת. מה? בין כל איסורי תורה לבין מאכלות אסורות, כן. שזה דחוי וזה... כל איסורי תורה מותרים, מאכלות אסורות דחויים, מאיפה נלמד את זה? ונתרתם בה. אז, כלומר, במילים אחרות, האמת היא זה לא נלמד מהפסוקים ישירות של... לא כתוב אשר יעשה... של ה... איך אומרים לזה? של ההיתר של כל... של ההיתר. אלא, זה סברה חיצונית שתראה, בדברים שהם תלויים בחפצה ולא בגאווה, יש פה בעיה עצמית בדבר. אז ודאי שבמצב כזה, גם אם זה מותר לך, בקושי יתירו, זה ודאי לא... זה מסתכל... כן, סברה. סברה פשוטה, שבזה בקושי יתירו. כי אין ברירה, אין ברירה, הכרח לא יגונה. אבל זה ודאי הכרח. כי זה לא דבר ש... זה לא דבר שרובץ על האדם, זה דבר שרובץ על תופעות לבד. על החפץ. בדיוק, יש תופעות לבד. זה גם מוכנות כתובה אם זה רובץ על החפץ או לא. ראינו, אז למדנו איסור ביתר. כן. אם דבר אסור שהוא נהיה מותר, אם הוא מטמטם או לא מטמטם. טוב, לגבי הנושא של ביטול ברוב. כן. טוב, זה... אתה צודק. אתה צודק, אבל ודאי שההתייחסות, ודאי שבתורה יש התייחסות שונה מאחות אסורות, מטמטם בה. יש תוספות גם כן בחולין. התוספות דן לגבי המעשה המפורסם על ומה בהמתם של צדיקים. אין לה כשבור הוא מתקלה על ידם, אז תוספות שואל, אבל יש כל מיני מקומות שאומרים שחכמים נכשלו בכל מיני דברים. ביניהם רבי ישמעאל שאיתה, אומר תוספות, מאכלות אסורות זה... זה קטגוריה בפני עצמה, כלומר... אפילו זה נראה רק לאו. כן, למה? שוב, כי יש בזה איזשהו פגם במאכלות אסורות שאנחנו לא מוצאים בשאר התורה כולה. זה אפשרות שנייה. אפשרות שלישית, שתתיישב רבי אשר עם השאלה שלך. מי אפשרות השנייה? האפשרות השנייה. אז אומר ככה. אני אלך בקדמו... אז במערם אפשר לומר את זה במילים, נכון? אבל זה, הוא לא עושה את ה... ככה, את החלוקה הישיבתית, אבל זה נכון. מי שאומר את זה, אז אני אגיד לכם, הקדמון שראיתי שאומר את זה, זה בספר נבל עשור. קונטרס תחומה תחויה, עמוד מבית. לא כתוב, הוא תלמיד שלי, הוא לפני בערך 150 שנה. מצאתי אותו בזכות ה... בילקוט יוסף, הוא אומר, ציינו לפניי ספר נבל עשור, כנראה... אני לא יודע אם הוא רואה בעצמו, אבל זכות תוצר החוכמה מציעים את הספר. ומי שאומר עוד את זה במפורש למלוכת אהבה. וראיתי גם כן במנחת אשר של הרב אשר וייס, בשמות, אז הוא... תטיף, הוא... שמות, סימן מ"ג, אות ה. סוף אות ה, הוא גם כותב את החלוקה הזאת מסברה דנפשי. זה דרך... שנייה.
דרך שלישית. רגע, זאת אומרת שבעצם, רגע, אם נסכם, זאת אומרת שבעצם, אם נגיד, המחלות אסורות, בזה אנחנו רואים הקל הקל בתחילה, כי זה איסור של חפצה, כן. אבל כל מה שאיסור גברה, נגיד שבת, דברים כאלה, רואים אוטרה. נכון. דרך שלישית, דרכו של המבית. המבית טוען, הכל זה אוטרה. הכל, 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 הכל. גם המחלות אסורות זה אוטרה. הדין של הקל הקל הוא דין דרבנן. מה נפקא מינה? שימו לב, מה נפקא מינה? כלומר, חכמים במאכלות אסורות, בגלל העניין של מאכלות אסורות, אז הם יחמירו. מדין תורה באמת, אם זה מותר, זה מותר. יפה. עכשיו, מה נפקא מינה? מה יהיה הדין במי שהיה לפניו הקל הקל? ועבר על זה. ועבר על זה. לפי המבית על מה הוא עבר? איסור דרבנן. לפי הגישה השנייה על מה הוא עבר? איסור דאורייתא. באמת הביאור הלכה נוקט כשיש לאדם לפניו שתי אופציות, אחת יותר קלה מהשנייה, והוא עבר והוא הלך על האופציה החמורה, למרות שהוא הציל נפש בישראל, הוא ייתן את הדין וחייב חטאת לזה שהוא עבר איסור כשהוא לא צריך לעבור אותו. לפי המבית? שום דבר. מה זה שום דבר? איסור דאורייתא. איסור דרבנן, מדאורייתא אין הבדל. כאילו בשבת בכלל צריך את זה, לא? מה? בשבת יש גם הקל הקל? אם אתה יכול לעשות את זה? כן, בשבת. לפי המבית. אז לפי המבית, לא, בשבת אין, רק בישראל. מה אין בשבת? הרב, אז מה סברת המבית? סברת המבית להגיד בעצם... עכשיו, נגיד לכם סברת המבית היא מאוד פשוטה. למה לא? הוא אומר שתי עוקצים, הוא לומד שתי עוקצים שם, לא? מה? אם יש לך עוקץ אחד עם שלוש, יש שתי עוקצים שיש בכל אחד אחד. אז... שם אומר שגם בשבת יש מלרבנן. כן, כן, אתה צודק. זה ה... טוב, זה לא הבאתי את זה, נכון. זה הוכחת הרשב"א לדין שלו. אז... הגמרא במנחות. אז כן. מה? הגמרא במנחות, כן. הדין של הקל, הקל... לא, עכשיו זה אחד... הוא דין רבנן. אין צורך לזה שהוא החולה. שנייה. השלישי הוא צריך אותו החולה. מה, זהו. הדין, הקל, הקל, הוא דין דין רבנן, ו... מסבירים שגם זה דין דרבנן. שמה זה גם דין דרבנן, אבל זה לאו דווקא תלויים זה בזה. יש פה גם ש... אחר מלוכת העבר הוא מסביר שגם זה דין דרבנן, אפשר להגיד. גם זה דין דרבנן, ככה הוא נוחת ראיית הרשב"א. כן, אבל זה לאו דווקא תלוי זה בזה. כי שמה מצד... יש פה בעיה שמה, שיש לך גם דבר שאתה לא צריך אותו. כן, אז תראו לך לאכול את השלישי. אכן, זה קצת שונה הדין הזה. עד כמה זכו לי, הרב בז אומר שזה דין שלא יחמירו בלכות שבת בקל הקל, רק במאכלות אסורות. עכשיו, מה הרווח הגדול של שיטת הרשב"א? של שיטת המבית, סליחה? הכל מותר בגלל. שיטת הגמרא. כי, לפי המבית, מה יוצא? הגמרא למדה שבת, מילה, קורבנות, בסוף החי בהם. עכשיו, לפי המבית, אין שום מחלוקת בין הלימודים. כלומר, כולם מסכימים, שימו לב. כשהגמרא באה ואמרה תבה פלפלה. למה היא אמרה תבה פלפלה? כי הלימוד של שמואל לכאורה הוא הלימוד הכי הכי... כולל. כולל. עכשיו, שימו לב. לפי הרשב"א זה לא נכון. כי הלימוד של שמואל הוא יותר כולל לעניין ספק, אבל הוא מצמצם לעניין... ותראות דחויה. לפי המערם, זה נכון. הלימוד של שמואל הוא מרחיב, גם לעניין ספק, אבל לעניין דחויה או אותרה, מסתבר שאין שום מחלוקת. אלא אם מצינו לעניין שבת ושאר האיסורים שהותרה, מה שמצינו בבחי בהם שהותרה לגמרי, כולל ספק. לפי המבית זה מובן, הכל בעצם על אותו מישור. הוא מביא פסוק, הוא מביא פסוק, הוא אומר יש לי פסוק שכולל את מה שאתם אומרים ועוד יותר. ואז מה יוצא? שאם הלימודים הראשונים למדתי ששבת הותרה וגם שאר האיסורים הותרו וחי בהם הוא אומר לי הכל הותר. למה? אבל לא לעשות חילוק בין ודאי, בוודאי הכל הותר ובספק זה לא הותרה, זה דחויה. או, זה, יש אפשרות לומר כזה אבל הראשונים לא כתבו את החילוק הזה ומסתבר שבעצם זה לא החילוק, כלומר, מסתבר לומר שמהבחי בהם למדתי גילוי מילתא שהתורה לא חילקה בין ספק לבין ודאי.
התורה לא חיכה בין ספק לבין ודאי. עכשיו, התורה לא חיכה בין ספק לבין ודאי, ובעצם... הכל מותר במקום פיקוח נפש. לא שנה שבת, לא שנה איסורין, הכל מותר ואין דין הקלקל, אין פה כלום. כמו מי זה יוצא? כמו המביט. כן? כמו המביט. לשאר השיטות נצטרך לומר שעדיין יש חילוק בין וחי בהם לבין הלימודים הקודמים. ואז בעצם יש מחלוקת, מעבר למחלוקת של ספק בוודאי, יש עוד דווקא מינות בין הלימודים. וזה לא כל כך משמע בפשט הגמרא. פשט הגמרא משמע יותר, שהלימוד של שמואל הוא הלימוד היותר מקל, יותר מקל, יותר כולל, יותר מתיר. האמת גם בסברה זה נכון, שאם יוצא לדעת החולה יש לו תתחם וזה עכשיו חטאת. מה? זה גם מאוד מובן. אמנם ראיתי שהמנחת שלמה, הוא אומר, אני לא מבין את המבית. הוא אומר, מה זאת אומרת? רק שאין אפשרות, תיקח ודאי שתיקח הקל הקל. כן? אבל הרב עובדיה וחזון עובדיה בהערה, כן? אז הוא מביא ככה חבל לוויים שמסכימים עם עם המבית. מה הסברה בזה? וכמו שאני אומר, היסוד הוא בעצם, אפשר ללמוד אותו מפשט פשט הגמרא. אבל למה לעשות את זה? יש עכשיו דברים מולך, למה לעשות דווקא ככה? מה? זה לא דווקא, אני יודע, תאים לך. זה לא הישג. אני אסביר לך. לעומת הנושא של פיקוח נפש, כל הערכים בעולם מתגמדים. זאת הכוונה. בסדר, מבין, מקבל את זה, מקבל את זה. יותר תאים לך. אל תחשוב, אל תשאל, אל תגיד לגוי, אל תגיד לאישה, אל תעשה. זה לא משנה, זאת אומרת, אני לא מכניס פה שיקול של מה מותר, מה אסור. יפה. אני מכניס את השיקולים שלי רק של פיקוח נפש, זה מה שמעניין אותי. וזה דווקא מינה מאוד חשובה. זאת אומרת, לפי המבית, כן, יותר קל לי להשיג את זה. יותר נוח לי, אני מסתדר יותר, יותר טעים לו. אלה ואחד... זה דווקא מינה גדולה. כן? זה דווקא מן הגדול. אני מדבר שבדאורייתא זה או שמותר או שאסור. נכון. אתה לא עושה חינוקים כאלו בדרך כלל של... נכון. זה גם... זה... לכן גם חשוב לומר, מהלימודים לא משמע יותר כדברי המבית. טוב, למעשה רק שתדעו, המנחת שלמה, למרות שהוא חלק על המבית, אבל לדינה יש פה סתירה בין שתי תשובות. בסימן ז' ובחלק א' סימן ז' הוא חולק עליו, אבל בחלק ב', בסימן ל"ד, הוא סומך עליו לדינה. כן? זאת אומרת, יש את ה... מבחינת הלימוד הוא... היה לו קושיות, אבל למעשה הוא שמח עליו. טוב, אז ביררנו קצת שתי הדעות של הותרה או דחויה, כאשר בעצם מה שהראינו שהדברים נעוצים בלימוד המקראות, ואיזה לימוד הוא נשאר לבסוף. ועכשיו... רגע, מה הסברה של מי שאומר דחויה? בעצם. דחויה הוא אומר וחי בעצם... וחי בהם נשאר. וחי בהם נשאר, ובעצם וחי בהם אומר לי שהערך של החיים הוא ערך חשוב מאוד. לא, בסדר. יותר לא. חשוב מאשר שאר האחים, אבל הוא לא מוחק את שאר האחים. בסדר, אבל למה שהתורה תתן לך לחשוב על שאר האחים בזמן שאתה מתעסק בערך אחד? למה לשגע את הבן אדם? אני עכשיו מתעסק בהצלת חיים. למה שהתורה תרצה לדחוף לך עוד ערכים? שום באיזון. אני מתעסק עכשיו גם בדברי תורה. כי האדם צריך לחיות... כל דבר לחוד. אז התשובה היא רבי דוד. אנחנו לומדים בכל שבת כבר ברוך השם די הרבה זמן. אז אתה רואה שההתנגשויות בין ערכים יש לנו בכל ה... זה בדיוק, זה כל הלימוד תורה זה בעצם ללמוד איך לסדר את הערכים השונים. יש לך ערך של חילול שבת מול ערך של עונג שבת. זה מזכיר לך סוגיה? כן. חנניה וחכמים, נכון? מה אנחנו רואים? מה המחלוקת? אסור להוסיף מים. האם, כן, האם להוסיף מים לחמים? לא להוסיף מים לחמים, כן? לא ישמעו לנו, אומר הראש, להקל ב... עונג שבת. עונג שבת. מה עם חילול שבת? בסדר, יש פה ערכים מתנגשים. אז כל התורה כולה זה ערכים מתנגשים. עכשיו אם נשאל, מה המדרג? פיקוח נפש, איפה הוא עומד? למעלה. אבל, יש מדרג. זאת אומרת ששאר האחים עדיין קיימים. לכן,
כל מה שאתה יכול שלא לרמוס את הערכים האחרים בפני פיקוח נפש, אל תרמוס. אל תרמוס. אבל זה מה אדם על דחויה, נשארו, נדחו כל שאר הלימודים, נדחו. נשאר רק הלימוד של רחבי, זה לא יכול מפורש. לכן אם תסתכלו ברשב"א, כן, ובפוסקים שהולכים על הכיוון של דחויה, הלימוד היחידי שהם מביאים זה וחי בהם. זה הלימוד שהם מביאים. בסדר? עכשיו, בואי נזכיר בחצי מילה, שהמחלוקת בדבר הזה היא מחלוקת גדולה מאוד בין הראשונים, כן? יש הרבה ראשונים שסוברים דחויה, יש הרבה ראשונים שסוברים מותרה, כן? יש מחלוקת באחרונים, מחלוקת בהבנת השולחן ערוך, מחלוקת בהבנת הרמב״ם, כן? בוא נגיד ככה, למעשה דחויה. זאת אומרת, למעשה אין נפקא מינה יותר מדי לחולה בשאלה של דחויה או הותרה. כי אם אני, איך קוראים לזה? אם אין לי ברירה, אז כולם מסכימים ש... מותר, כן? וכשיש לי שתי ברירות, אז כמו שאמרת, מה אכפת לך? תלך על ה... ואם אתה יכול לחזר קצת אחרי ההיתר, אז תחזר קצת אחרי ההיתר. נפקא מינה יהיה, זה כן נפקא מינה. טוב, הנושא של שינוי זה עוד מחלוקת, כן? אבל נפקא מינה יהיה, למשל, שלמאן דאמר דחויה ולא הותרה, אז נגיד בבתי חולים וכדומה, אז אם אנחנו יודעים שיש צפי לכל מיני צרכים של חילול שבת, אז כל מה שאנחנו נוכל להכין מערב שבת, נכין. כדי שלא נגיע בשבת לידי חילול. אם לא התארנו, מותר, כן? אבל לכתחילה אנחנו... לכתחילה אנחנו נתקן. למה משתמשים בגויים בבית החולים? מה? למה משתמשים בגויים? בחדר לידה. יש שם גויה שאומרת, חצי פה, חצי שם. קוטעים את הדברים שזה לא צריך. אנחנו הרבה פעמים למעשה... תראה, למה הפוסקים אומרים למעשה ללכת על דחויה? כי למעשה, הרי המחלוקת גם בדחויה והותרה, כמו שאנחנו מבינים, זה גם מחלוקת בסופו של דבר, האם יהיה בסוף איסור תורה או איסור תורה, ואין לנו כל כך צורך בדבר. למה להיכנס לזה? זה גם קשור לשאלה אם זה דברים שהם דווקא חיים או לא... כן, לא עושים שם הכל. אנחנו בפועל, אנחנו בעזרת השם, כשניכנס יותר בהלכות, נראה, ואנחנו תמיד נשתמש בגויים כמה שיותר, כי... על הברייתא אמרו, לא לומד בגויים. לא, תלוי במה. בעניין ברפואה עצמה לא נשתמש בגויים. אבל כל מה שנלווה, כן? אנחנו נשתמש. אבל צריך שלא יהיו גויים בכלל בבתי חולים, זה יותר עדיף, לא? מה? לא. לא יהיו גויים בכלל בבתי חולים. יש הרבה דברים... לא יהיו גויים בכלל בארץ. יש הרבה דברים שהם גבוליים. לא, אני אומר באמת, אם אתה עכשיו אומר בהלכות שבת, צריך להביא גויים לכל מיני דברים. יש לך גויים בארץ. אז אין הרבה גויים, זה לא טוב, אנחנו רוצים שלא יהיו. אבל הם פה, מה אתה רוצה? מה זה הם פה? זה מצב אידיאלי. רבי דוד, חכה, אנחנו עכשיו רק בפתיחה של הנושא. נלמד, אתה תראה שהלכות שבת זה לא רק פיקוח נפש בהלכות רפואה. יש גם חולה שאין בו סכנה, יש גם חולה שיש בו מיחוש, כן? עכשיו, חולה שאין בו סכנה, אתה לא רוצה להגיד לו, תחכה מוצאי שבת. בינתיים, כן? תסבול. אז בשביל זה יש לנו את הגוי. אתה מבין? לא כל חולה שמגיע לבית חולים, או כל חולה שמגיע להתרפות בשבת, הוא במצב שהוא חולה שיש בו סכנה. כן? לכן, בואו נעשה את הנושא של הגוי, נשים אותו בצד, נראה יותר מאוחר. טוב, אתם דוחקים אותי, לכן אנחנו נעצור כאן. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.